ברוכות הבאות לעוד פרק בוולוג שלי, אני מעיין אלמגור, אני אימא המעניקה, והיום נדבר על נושא שאולי אחד הנושאים הכאובים ביותר, וזה הנושא של גזים. מי לא מכירה את זה שב5, 6, 7 אחר הצהריים התינוק שלה נהיה לא מרוצה, בוכה, נורא קשה לעזור לו. זה מייצר תסכול מטורף אצל אמהות, ואני רוצה לתת לכם בעצם כלים איך להתמודד, איך להקל על הגזים האלה, ושנייה לפני שאני ככה אתחיל לתת לכם כלים, אני רוצה להסביר אולי רגע ממה זה נובע. חשוב להבין שאותם קיבוצים כאלה שאנחנו רואים בבטן לא נובעים בהכרח ממשהו שהתינוק אוכל, מרגישות למזון, מתמל או מחלב אם, גם לא תמיד נובעים מהאופן שבו התינוק אוכל. לפעמים כשתינוק אוכל ובולע הרבה אוויר, אם זה בהאכלה שהיא לא תומכת הנקה ולא איטית מבקבוק, שעל זה יש וידאו אחר שלי שאתם מוזמנות לראות, או כשניקה לא יעילה והתינוק בולע הרבה אוויר, יכולים להיות גזים וגרפסים ופלוצים, וזה דבר אחד. אני רוצה לדבר על גז מסוג אחר, מה שנקרא קוליק. קוליק זה בעצם עיוותים של מערכת העיכול שנובעים כתוצאה מחוסר בשלות שלה, ולכן התינוקות שלנו מאוד סובלים. סדר גודל של 30% מהתינוקות סובלים יותר מאחרים. ובעצם יש לנו כל מיני כלים לעזור להם. אז אחד הכלים שאני רוצה לדבר עליו, לפני שאני אדבר גם על תנוחה שיכולה להקל על גזים, אני רוצה לדבר על משהו שהוא פתרון קל, משהו שאפשר לתת לתינוק שלנו דרך הפה. והוא מתאים גם לתינוקות יונקים וגם לתינוקות שאינם יונקים, וזה בעצם המוצר הזה, שנקרא ביוגאיה. ביוגאיה זה בעצם מוצר שהוא פרוביוטיקה, שבעצם נבדקה בלמעלה מ-200 מחקרים ונמצאה כמוכחת בעזרה ובסיוע בקוליק ובכלל בהסדרת פעילות המעיים אצל תינוקות וגם אצל ילדים גדולים יותר בכל הנושא של שלשולים והצירויות. אז זה באמת מוצר מצוין, לוקחים ממנו כמה טיפות, האתר שלהם יש בו הסברים מאוד מפורטים ומאוד יפים שאפשר לראות באמת איך להשתמש בו. הערה נורא חשובה לטובת מי שעושה שימוש במוצר הזה, מכירה אותו וקונה אותו ב-iHerb. אז חשוב להגיד שאת המוצר הזה אסור לקנות ב-iHerb. הסיבה לזה היא שיש פה חיידקים חיים. החיידקים האלה בעצם הם מה שהופכים את המוצר הזה לכל כך יעיל. החיידקים האלה נפגעים כשהמוצר לא נשמר בטמפרטורה שהיא 25 מעלות ומעלה. זאת אומרת, אם הזמנתי את זה מחול ואין לי מושג איך זה נשמר, או אין לי מושג אם השליח יצא רגע לאכול משהו והשאיר את זה באוטו בטמפרטורה גבוהה, בעצם אני מקבלת מוצר שאין לי מושג מה היעילות שלו, והאם הוא בכלל מתפקד וממלא את הצורך שבשבילו קניתי אותו, הוצאתי כסף ואני נותנת אותו לתינוק שלי. ולכן ההמלצה שלי היא לקנות אותו רק בארץ, במקום שאנחנו יודעות בוודאות שזה הובל ונשמר בתנאים טובים ומתאימים, כמו שאגב עושים עם תרופות. זה יכול להיות בית מרקחת, זה יכול להיות באתר של ביוגאיה. אגב, אני אשים לכם גם לינק לקישור, אפשר למצוא אותו גם דרך האתר שלי, לקישור שדרכו ניתן בעצם לקנות 5 מיליליטר ולקבל עוד 4 חינם, זה כמעט כפול, אז זה ממש שווה, וזה מגיע דרך האתר של ביוגאיה עם כל התנאים הנדרשים. אז זה מוצר אחד שאני ממליצה עליו בחום, ומי שמשתמשת לקנות אותו כמו שצריך. דבר שני שאני ממליצה עליו מאוד, זה תנוחה שמאוד יכולה להקל על התינוק. למעשה יש 2 תנוחות. האחת שרוב האנשים מכירים היא תנוחה של נמר על עץ. אני בעצם מחזיקה את התינוק בצורה הזאת, אני לוחצת על אזור הבטן שלו, ובעצם בצורה הזאת יש לו הקלה מאוד משמעותית על הבטן. תנוחה שנייה ויותר מוצלחת היא להחזיק את התינוק גב לבטן איתי, לקפל לו את הרגליים, לשלב ולקפל אותם, לעשות ממנו ממש כמו כדור, כאילו אנחנו מחזירים אותו לרחם, ובעצם לתת פה גם קונטרה לרגליים וגם הרבה מאוד תנועה, מגע, לקפוץ על כדור, לעשות סקווטים. הדבר הזה מאוד מקל על התינוק. אל תיבהלו אם תרגישו שהוא דוחף את הרגליים, זאת אומרת, דוחף עם הרגליים את הידיים שלכם. זה תקין, זה מאוד טבעי. גם אנחנו, כשאנחנו כאובות, כשיש לנו כאבי בטן, אנחנו רוצים לתת לחץ ולהתקפל, ולכן
זאת תנוחה שמאוד מאוד מקלה על התינוקות שלנו. תינוקות קטנטנים עד לפני דקה היו ברחם מקופלים, כך שאין בעיה לתת להם את הקונטרה ואת המגע החזק הזה, הם זקוקים לו, וזו דרך באמת מצוינת להקל עליהם. פתרון נוסף ונורא נחמד, זו תרופת סבתא. זו בעצם חליטה שהמתכון המלא שלה נמצא אצלי באתר, אפשר למצוא אותו. זו בעצם חליטה טבעית שהאימא שותה, ובהנחה שהיא אימא מניקה, היא שותה, וזה בעצם יכול להקל על התינוק דרך חלב. מדובר על תרופת סבתא, וככזו יש כאלה שזה יותר עוזר להם, יש כאלה שזה פחות, אבל התנוחה שהראיתי לכם מאוד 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 עוזרת, וביוגאיה נמצא מוכח ועוזר להרבה מאוד תינוקות, ולכן אני ממליצה על שני הדברים האלה אפילו יותר, ובעיקר לזכור שזה עובר, לזכור שזה זמני, לזכור שהתינוק הקטן שלנו כאוב, והוא כל כך חסר אונים, ומה שאנחנו רוצות בעצם זה לעזור לו, לתת לו מגע, חום והרבה מאוד הכלה וסובלנות, עד שבאמת הדבר הזה יעבור. אז אני שולחת לכם חיבוק גדול והרבה מאוד אנרגיה, אני יודעת שזה קשוח. עד הפעם הבאה, נתראה, אל תשכחו לעקוב.